היי חברים, כאן ג'ני קפלן מבלוג הכושר של ג'ני, וואו יור בדי. ועכשיו אני רוצה להראות לכם תרגיל וואקום בפעולה, תרגיל נהדר שיעזור לכם לצמצם את ההיקף של הבטן ולגרום למראה מהודק, חטוב ובריא של שרי הבטן של כל המערכת לנשים אחרי לידה וכל מה שרוצה לכתב את הבטן שלה בקלות. אז אנחנו יושבות, נשענות עם גב על המשענת כדי להרגיש יותר את ההדבקה של שרי הבטן ומוציאות נשיפה. אפשר לשבת עם גב ישר ולהתארך מהזנב עד לקודקוד. תראו איך זה עובד. אני ממש בחוזקה מוציאה את האוויר מהבטן ומדביקה את השרירים, כאילו אני מצמצמת חגורה של ג'ינס מאוד מאוד דקה. ממש סוגרת עוד חור בחגורה. דמיינו שהבטן נדבקת על הגב התחתון. ואנחנו גם מקפצים מעט את הירכיים, מעלים את רצפת האגן, את השרירים של הדופן שלנו כלפי מעלה. ואני ממש סוגרת עד לצלעות עליונות. אפשר לעשות את זה גם במנח כזה. להחזיק. אתם רואות? אני ממש הצלחתי לצמצם פה את ההיקף של הבטן. ואז אני עושה סט של שחרור, נושמת, משחררת. כן, ככה הבטן שלי נראית שנה וחצי אחרי לידה. כן, ומאוד חשוב ביציבה שאנחנו עומדות, לשמור על הטוסיק, ככה מקובץ ומוכנס פנימה. לא לעמוד עם הבטן בפנים ופה שקע גדול בגב, אלא לאסוף את עצמנו במרחב, לשמור על היציבה שלנו. וסט נוסף. אפשר לעשות את זה גם בעמידה, קצת יותר מאתגר. עדיף לעשות את זה בישיבה. כשאתם נוהגות בנהיגה, זה מאוד מאוד נוח כי אנחנו מדביקות את הגב למשענת. ושוב. אפשר להוציא מהפה, אני מוציאה מאף ולוקחת שלוק קטן ומחזיקה. שלוק קטן של אוויר ואף. למי שקשה לאסוף את הבטן, אתם יכולות לקחת חגורה של חלוק, אוקיי? ולעשות מעין ליפוף כזה. שנייה. הנה לקחתי מגבת פשוטה ואני עושה ככה. ממש מושכת, זה יעזור לכם, בייחוד למי שיש לה היפרדות של שרי הבטן או שעברה קיסרי, או שהבטן שלה מאוד גדולה בהיקף וקשה לה קודם כל לכווץ אותה. אז עניין עם המגבת, שאת עם הידיים ממש עוזרת לעצמך לצמצם את ההיקף, מאוד מאוד יעזור. וגם ככה. אתם רואות ממש סוגרת פה עד הסוף. אז חברות יקרות, שתהיה לכם בטן חטובה, בריאה, במהירות, ביעילות ובקלות. אוהבת אתכם, ונתראה בטיפים ואימונים הבאים.